אתם מכירים קבוצת ביתר ירושלים? מכירים? אה? מכירים? היה בביתר ירושלים חלוץ האגדי, שלעולם לא שחק באף קבוצה אחרת בארץ. מכירים? מי זה? אלי יוחנה. אלי יוחנה זה היה... 1-0 ביתר. מתי? דל בעס אותו. טוב, תקשיב עכשיו משהו שאתה אולי ככה לא יודע, סקופ. אבל איך לא, אתה יודע, רק אני אגיד לך מה, למה זה קרה, בואו תשמעו. לפני 12 שנים, פלוס מינוס, אם אני לא טועה, אלי אוחנה לא היה בביתר ירושלים. זה אחרי שארקדי גיידמק העיף אותו בבושת פנים. איך שקנה ארקדי את ביתר ירושלים, היה הד גדול, רעש גדול, אם אני לא טועה, משחק 2-3, אלי אוחנה פוטר מתפקידו. נכון? בתור עד ביתר, אתה אמת את זה שלא ניפול בחד שלום, זה, אם אני אגיד משהו דבר שקר, זה לא יצא ידי חובת השיעור. לאחר שאלי פוטר היה עד גדול, בכל זאת, החלוץ האגדי, האיש והאגדה של ביתר ירושלים, וארקדי גיידמק, מי שזוכר את הזה, פצ'ימו גרשון, ככה, מי שפה עד שרוף לפמיליה כמוכם וזה, יודע מה עברו בביתר. ויום אחד אני מצלצל לאלי ואומר לו, אלי, מה קורה וזה, איך, מה, מומי, מה נשמע, אני מטורף על אלי, אוהב את אלי, לא מתבייש להגיד, אני, אלי בשבילי זה אח גדול. והוא אומר לי, אני מבשר לך בשורות טובות, רונן ככה בינינו. אמרתי לו, מה? אומר לי, גיידמק התקשר, רוצה אותי בחזרה לביתר. אני אצא, אני מודיע לך. 12 שנה אחורה. הגיע אלי לארקדי הביתה, יושבים בקיסריה אצלו בבית. אלי אחרי כמה שעות של פגישה, יוצא מארקדי גיידמק מהבית. אלי אומר לי ככה, בינינו זה עומד התפרסם, אבל שתדע, בינינו, סגרתי, אני חוזר לביתר לשלוש שנים. חוזה מצוין, פינק אותי, מחזיר אותי, אבל לא כרגע, למה? אמרתי לו, תראה מה זה אלי. אמר אלי לארקדי, החוזה מצוין, רק מה, בוא נחכה עם זה יומיים שלושה. למה? אנחנו בימים של ספירת העומר, אני לא רוצה לסגור חוזה. ככה היה. אמר לו, זה ימי העומר, אותי חינכו בבית, משפחת אוחנה, מרוקאים, בעומר לא סוגרים חוזים. אמר לו, אבל ארקדי, אני סגור בביתר? אמר לו, זקרית. אמר לו, סטופ פרצנטה, 100%, אלי, תן יד, חליה, נגמר הסיפור. נתן לו יד, שיקויר בביגון, יצא לתקשורת שאלי יוחנה סגור ביתר, החוזה ייחתם בעוד יומיים מסיבות, הוא לא אומר, לא משנה. עברו יומיים, שלושה, נגמר לג בעומר, אם אני לא טועה, כן, שזה היה, זה היה הסיבה שהם לא סגרו חוזה. הייתה סיבה יהודית, שלא נסגר החוזה דווקא בתארים האלה, בזמנים האלה. אחרי שלושה ימים, פיצוץ בין אלי אוחנה לגיידמק. גיידמק החליט להקשיב לכמה יועצים שלו ולא לסגור עם אלי אוחנה. ועשה בפרסיה, במסיבת עיתונאים, שהחוזה עם אלי בעל פה בוטל. אלי עבר תקופה לא קלה, אתה יודע, אתה כבר בראש, אתה סגור, חתום, כבר זהו, אתה רואה את עצמך, חוזר לאמן את קבוצת חלומותיך, אהובתך, הסמל, זה היום, היום שאתה מנשק סמל, הוא מנשק את $100,000 של הגול. פעם שהם מנשקים סמל, זה היה מנשקים סמל. פעם היו מוכנים למות על הסמל. היום, מה זה סמל? חרטו, הוא מנשק את השם שלו. קהל קדוש, בואו תקשיבו מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה אורחות צדיקים, מה זה גמרא, מה זה תורה שלנו, עם היהודי. מה כתוב? שמי שנותן מילה ולא עומד בה, מאבד עניין ואת כל העניין בעולם? בשנת 2006 למניין הגויים, לפני 14 שנה, שנתיים לפני המקרה עם אלי וגיידמק, הייתה מלחמת לבנון השנייה. במלחמת לבנון השנייה היה אדם אחד בארץ שקוראים אותו ארקדי גיידמק, והוא הביא את כל תושבי הצפון למרכז ודרומה, פתח להם בתי מלון, אוהלים, מאכלים, פינוקים, לא לספוג טילים בצפון. מעשה גדול? מעשה ענק. עזוב שאמרו שיש לו אינטרס פוליטי, והוא בונה עצמו פוליטית, בסוף הוא קיבל שתי ספרות, 2,000 קולות, לא משנה.
כמו רון קובי, אמר אני אביא שתי ספרות, הביא 1,700 קולות. מי שבחר בו זה המשפחה וכמה כלבים, לא משנה. כן, ברוך השם, כאילו, כן, היו כלבים עם זכות בחירה. יש כאלה גם היום, ברוכים ישראל ביתנו, לא משנה. רק מה שאני רוצה להגיד, הנקודה פה היא, כן, ישראל, כאילו, גויים ביתנו, לא משנה. מה שאני רוצה להגיד לכם, שהנקודה פה, שארקדי היה מיליונר, מיליארדר ברמה מטורפת. שתדעו לכם, הוא נתן מילה ליהודי שרצה לקיים הלכה, או רצה לקיים מנהג אבותינו. והוא לא עמד במילה שלו. לאחר חודשים ארקדי גיידמק פשט רגל ונתפס על ידי הרשויות של צרפת וישב בבית סוהר והתפרק וירד כל עונו וכל אין ארקדי גיידמק. נעלם מהכדור. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה נתת מילה, נתת יד, סגרת מילה? אצלי זה נגמר. אתה הוצאת מילה ואתה מחר מתחרט עליה? זה נגמר. והוא נקרא לפי התורה שקרן, גנב, כי הוא גנב את דעתו שכתוב בתורה, בעשרת דיברות לא תגנוב, זה לאו דווקא להיכנס לקחת איזה משהו לשים בכיס. זה לא תגנוב דעת. כשאתה אומר לבן אדם מילה ואתה גונב את דעתו, אתה משלה אותו, אתה מרמה אותו במוחו, אתה משלה אותו. זה הגניבה הכי גדולה שיש בתורה. כי לא תופסים אותך, אתה לא נתפס, זה לא בית סוהר, אתה רק נתת מילה ואתה לא עומד בה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה? כי אתה לא עמדת במילה שלך. כי מילה שלך זה לא מילה.